שלום וערב טוב לרוני דותן, גניאלוג וחוקר שואה. גניאלוג, חוקר תולדות משפחות. שלום ואתה, רוני. שלום ערב רוני. טוב לך. ואתה יכול לספר לנו סיפור שאני לא הכרתי, סיפור על יאנוש קורצ'אק של הילדים המיוחדים, על יהודי בשם סלי ביין. בוא ספר. אז קודם כל אתה נמצא בחברה טובה, כי לא הכירו אותו, לא רק בארץ, גם לא בגרמניה. החיבור עם יאנוש קורצ'אק הוא יותר לחלוטין. אני ביחד עם חוקרת מגרמניה, שאגב באמת גם התגיירה, חשפנו שבגרמניה פעל במשך 34 שנים רצופות על ידי אותו מנהל יהודי, כפר מוסד לילדים יהודים בעלי צרכים מיוחדים, שבאותן שנים הוגדרו, זאת אומרת הוגדרו רפואית כדבילים. וגם מצאנו מסמכים שכתוב דגנרטים, למרות שהילדים האלה, כשהם היו פגומים פיזית או נפשית, היו ילדים שבהחלט היה אפשר לעשות איתם משהו. אותו סלי ביין ב-1908 קיבל מינוי לכל חייו מהקהילה היהודית להקים ולנהל מוסד, כשהרעיון הבסיסי היה לקחת את הילדים היהודים מהקהילה, אלמלא היה לוקח אותם, היו נשלחים למנזרים או לבתי משוגעים, או מחביאים אותם במרתף כי הם יכולים לפגוע בשידוך, לקחת אותם, לחנך אותם 2-3, להעניק להם כל מיני כישורי חיים, כדי שיחזרו לקהילה, כאנשים יצרנים ופעילים, חרף המגבלות שיש להם. והוא פועל עשרות שנים, ומציל הרבה מאוד נפשות, ואז עולים הנאצים לשלטון. ומה קורה אז? כן, אז הילדים שלו, אלה שהיו באותן שנים, היו 48 ילדים, שהגילאים הממוצעים שלהם זה גילאי ה-15-17, הנאצים לאט לאט מצרים את כל האפשרויות והתנאים של המוסד הזה בעיר בייליץ. זה שטח אדמה אגב שב-1908 בגלל היחסים הטובים של העיר והיהודים השטח נתרם, ואז הנאצים עם כל מיני חוקים ותקנות כמובן מנסים לעצר, החל מהפסקת חלוקת דואר, ניתוק קווי טלפון, העלאת מחיר או עלויות הארנונה או איך שזה אז נקרא, רצות התכתבויות בין ראש העיר שהוא היה נאצי, הבירגרמייסטר היה נאצי, וכל מכתב שלו, ואנחנו מדברים על עשרות מכתבים שמצאנו, כמובן מסתיים בהייד היטלר. הנאצים לא נוגעים בהם, אלא רק בשני המשלוחים, שאחד באפריל 42 והשני יוני 42. הסיפור בתוך הסיפור הוא שאותו סלי ביין, יש לו ביד עם משפחתו, היא גם אשתו עבדה שמה, והבנות, יש לו ויזה תקפה להודו. הבן אדם אורז... כלומר, הוא יכול לברוח בכל רגע נתון. לא לברוח, לצאת. יש לו ויזה. כן, יש לו ויזה, לא, לברוח מהשמיים המתקדרים. בוודאי. אורז את הליפטים, יש לנו הוכחות מצולמות עם הציוד שהוא לוקח איתו להודו, בין היתר גם ספרים בעברית, ואת התפילין שלו, כי הוא חשב ששם הוא ימשיך ויפתח מוסד אחר חדש, או שהילדים יגיעו אחריו. לאחר זמן קצר הוא פורק את כל הציוד שהוא ארז, והוא נשאר עד הסוף אמר. ומה הסוף אמר? מתי מגיע לסופו כפר הילדים שלו? סופו זה ביוני 42, שהמשלוח השני מגיע לסוביבור. אגב, הוא עוד היה, אני לא יודע אם תמים או נאיבי, אבל היה לו בטח איזושהי תקווה. אז המשלוח הראשון של אפריל, שנשלח למזרח והגיע לוורשה, הוא לקח את הילדים הבוגרים מתוך אותו מחזור, והוא האמין, אולי הילדים הבוגרים יכינו את המקום לקראת המשלוח הבא. כמובן לא ידע מה קורה, והוא לא היה טיפש ולא היה נאיבי, אבל הוא קיווה. וביוני 42 הוא עולה עם אשתו והבת הנותרת, כי האחת הייתה בהודו, הוא עולה על הרכבת דרך ברלין לסוביבור, ובמחצית חודש יוני הרכבת עוצרת בסוביבור, ומושמדים בו ביום. ואיך זה עד היום, הסיפור הזה לא נשמע ולא נזכר בכלל? זה אחת השאלות שאני שואל את עצמי, השכם והערב, איך לא ידעו מזה? זה יהודי ששמר על כל המצוות, הוא ניהל את המוסד הזה בכשרות מלאה. אגב, הוא בגלל התנאים גידל ירקות,
כי לא היה לו אספקת ירקות. ואז באו הארנבות ואכלו את הירקות, ואז הוא אמר, רגע, אנחנו נאכל את הארנבות, אבל הקהילה אמרה, ארנבות זה לא בשר. תגיד, ולמה מחית כשבתחילת התיאור הזה, אריה קרא לו יאנוש קורצ'ק של הילדים? אז ככה. יש לנו 5 שניות. אני רוצה להוסיף שעל הסיפור הזה, ההסתדרות הציונית מדור שואה, בשיתוף עם הבמאי דן בולמן, עשו סרט שעכשיו יצא, ואני כתבתי ספר. אנחנו ננסה לצפות ולראות. תודה רבה, רמי דותן. תודה רבה לך.